אנחנו ברוך השם סיימנו את פרק א' במסכת אבות, אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, פרק ב'. פרק ב' משנה א', אנחנו נפגשים בתנא רבי, רבי הוא רבי יהודה הנשיא, שחיבר את החיבור הגדול, המונומנטלי, של המשניות. המשניות זה שישה סדרי משנה שמחולה כל הציוויים שיש ביהדות לשישה חלקים, הלכות ארץ ישראל ושאר הפרטים, המצוות שתלויות בארץ, דיני המועד ועוד. ורבי שהוא בעצם היה אחד מגדולי מעתיקי השמועה, אחד מגדולי האנשים בשושלת האנושית שהעבירה את התורה ממשה רבנו ששמע מהקדוש ברוך הוא עד דורנו אנו, בא לומר פה דבר שהדבר הזה בעצם מתבטא כציווי לחיים וכלקח שהרבה אנשים לצערנו לא רק שלא עושים אותו אלא גם מתנהגים ההפך מזה. אבל אם האדם ידע לעשות אותו, אפשר לומר 99 אם לא 100% מהבעיות שלו ייפתרו. רבי אומר, המשנה מתחילה ואומרת, רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיבור לו האדם. מהי הדרך הישרה שבן אדם צריך לברור לו? יש הרבה דרכים בחיים, הרבה רצונות, הרבה כיוונים. מהי הדרך הישרה שיבור לו האדם? רבי מגלה לנו, רבי עם כל גדלותו בתורה, הוא היה נשיא ישראל, הוא היה גם מולטי מיליונר, הוא היה עשיר עשיר גדול מאוד מאוד, מקורב למלכות באותה תקופה, למלכות רומא. אנטונינוס המלך היה חבר מאוד מאוד טוב של רבי, לא רק חבר אלא גם ידיד שלו באופן כל כך אישי, עד שהיה מגיע אליו ללמוד תורה והיה מבקש מרבי שלפני שהוא עולה למיטה יעלה עליו, ידרוך עליו, הוא היה מתכופף על ארבע, ושרבי רבנו הקדוש יעלה עליו כדי שיעלה למיטה. עד כדי כך הוא חיבל את רבי. רבי כמובן אמר לו שהוא לא מוכן לעשות כזה דבר, זה לא ראוי למלכות, ואנטונינוס התעקש. סוף ימיו הוא התגייר, ורבי שהיה מכיר בתכסיסי מלוכה, היה מכיר בביזנס, היה מכיר בהכל, כמובן בתורה, הוא בא ואומר לך, יש לי דרך ישרה שיבור לו האדם. דרך ישרה מוחלטת, שאדם יודע, אני רגוע, אני בסדר בחיים האלה, אין לי מה לפחד, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אני, אין לי מה לפחד ממישהו שחכה לי בפינה או שעשיתי משהו לא הגון. ורבי מגלה, מהי הדרך? איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם? ואז רבי אומר מספר מילים שתומנים בחובם את סוד החיים. כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לו מן האדם. ונסביר. יש הרבה מעשים שבן אדם עושה כי הקדוש ברוך הוא מצווה. מנגד יש הרבה מצוות שהאדם עושה כי זה מתאים לו, כי זה נוח לו, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מצווה. בחלקם אפילו בגלל שהוא נמצא בחברה, הוא מגיע לבית הכנסת בשבת כי החברה שם, יש מה לדבר, יש אקשן, אפשר להעביר את כל מה שהיה השבוע. הרבה פעמים חותמים עסקאות בשבת, מה שאסור על פי התורה. אבל בסדר, הוא עושה את המצווה הזאת של הבית הכנסת כי מסתדר לו עם החברה, או שהוא רוצה להישאר במעמד חברתי מסוים, או כל דבר אחר. הרבה מעשים שהבן אדם עושה הם מהשפעת הסביבה, או מפחד שהסביבה תקטלג אותו באופן מסוים שהוא לא מתאים לה, ואז במילא יידחו ממנו ויעזבו אותו וכו' וכו'. וכאן רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שעבור לו האדם? כל שהיא תפארת לעושה. הדרך שתבחר בה, לא משנה מה תבחר בה, אבל תבחר שהדרך הזה היא תפאר אותך, וכל מעשה שאתה תעשה הוא יפאר אותך. איפה? אצל הקדוש ברוך הוא. תזכור, אתה אמור לתת דין וחשבון מתי שהוא, באיזה שלב שהוא. תפארת לעושה.
שאתה לא תתבייש באיזה צעד מסוים שעשית. אבל מה? בן אדם יכול ללכת עם ראש בקיר. הוא יעשה את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, אבל כולם יסבלו מזה. אם הוא צריך לקום בבוקר מוקדם לתפילה, אז כולם ידעו שהוא קם בבוקר מוקדם לתפילה, אשתו והילדים והשכנים, והוא יעיר אותם. אם הוא שומר שבת, אז הוא צריך לעשות את זה בפניקה, ולהטיל את מרותו על כולם, שיזהרו לא לגעת במוקצה, ולא לעשות איזה משהו באופן קיצוני ודרסטי ונורא. לא זו דרכה של תורה, שדרכי הדרכי נועם. ועל זה רבי אומר, ותפארת לא מן האדם. גם יחסי אנוש חשוב. אל תקפה, תשליט, בזרוע, בעצבים, בכוח, בכעסים, את החומרות, את הפסקים, את הדברים שאתה מקיים. דרכה של תורה, דרכי הדרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. רק באופן של שלום, שלווה, שמחה וטוב לבה. כשאדם יעשה את זה, זו ידך הישרה שעבור לו האדם, ויכול לחיות את חייו בטוב ובנעימים. מוסיף רבי ואומר עוד דבר. והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. באמת, אתה כמובן חשוב לשמור על חיי חברה תקנים, כמו שאמרנו, לא להרוס את כל הקשרים עם החברה, כמובן באופן של חברה טובה, אבל גם לאחר שאתה תדע איך לשמור על עצמך מהחברה, זאת אומרת, במקומות מסוימים בן אדם צריך לקיים את המצווה. הוא יודע שבחברה שלו זה לא כל כך מקובל. אז הוא יסתכל במשנה ויראה שרבי אומר, ותפארת לא מן האדם. זאת אומרת שגם בני האדם יפארו אותי. הוא אומר, רגע, במקום הזה בני האדם לא יפארו אותי. אז מה, אז אני אמנע מלעשות המצווה? לכן רבי בא וממשיך ואומר, וזהיר, במצווה קלה כבחמורה, אל תוותר אפילו על מצווה קלה. שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אתה, אין לך שומה, אין לך משקל למדוד מה זה, מה מצווה יותר גדולה ממה. דרך אגב, זה הסיבה שגם לא מובא פירוט בתורה לשכר של המצוות, כי אם היה מובא, בן אדם היה יושב ומחשבן כל היום, מה שווה לי, מה אני אעשה עכשיו, מה אני לא אעשה עכשיו, והקדוש ברוך הוא רוצה שמכלול המצוות יקוימו על ידי כולם. דבר נוסף אומר רבי, ומחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. אתה תחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, כמה גדולה מעלה של המצווה. ואם אתה תפסיד את המצווה, כמה שכר אתה תפסיד. הרבה פעמים בן אדם יש לו ניסיון. למשל, הגיע הזמן תפילה, והוא יושב בביזנס, בחנות, בכל מקום אחר, ואומר, רגע, אם אני אסגור את החנות, ועד שאני אחזור, ואני אלך להתפלל, ייקח לי כמה זמן, חצי שעה, 40 דקות, שעה, חבל על הזמן, חבל על הכסף, אני אתפלל פה בחנות, אני אתפלל אחר כך, כל מיני תירוצים וסיבות, בוודאי אם זה על מצוות דאורייתא של שמירת שבת, בן אדם חושב, אם אני אשמור את השבת, אני אפסיד את הכסף, חס ושלום, יש הבטחה, שבת היא מקור הברכה, אין לך מה לחשוש, תשמור את השבת, אתה תראה רק ברכה, שום הפסד, וזה הפשט של הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה, אתה מפסיד את השבת, מפסיד את מקור הברכה, מפסיד את כל השפע שלך, השפע שלך, אפילו שאתה חושב שאתה מרוויח בשבת, עשרות אלפי דולרים, מאות אלפי דולרים, בעצם כל זה הולך לפח. למה? כי יהיה לך נזקים, יהיה לך דברים כאלה שאתה אחר כך תצטרך לשלם אותם מאותו כסף של שבת, שהיית יכול לחסוך ממך את כל הנזקים האלה, אם לא היית עובד בשבת. ואותו אדם שעובר על דיני התורה, בשביל להרוויח איזה רווח כלשהו, אז הוא בעצם מפסיד את המצווה וגם מפסיד בעולם הזה. זה הווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה. אם אתה תעשה את המצווה, יהיה לך שכר גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, הוא שכר עבירה כנגד הפסדה. אותו דבר בעבירה, כשבן אדם עושה עבירה, היצר הרע בא ובא לפתות האדם, להחתית האדם, לומר לו, רגע, תעשה את הדבר הזה, זה כיף, זה הנאה, שווה לך, אתה תרוויח. תחשוב אחר כך. כמה תיקונים יצטרכו לתקן אחר כך, כמה כפרת עוונות אתה יכול לקבל על עבירה קטנה. שווה הדבר. ושכר עבירה כנגד הפסדה. רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, פה אומר דבר נוסף, והסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. כיוון שהוא מכיר את היצר הרע, הוא לא משאיר אותנו בזירה פתוחה, להתמודד עם היצר הרע ככה. הוא אמר לנו, צריך לחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, שכר עבירה כנגד הפסדה, בסדר, אני מחשבן, לא שווה לי לעשות עבירה, אבל היצר הרע בוער,
היצר הרע הוא קשה, איך אפשר להתגבר עליו, איך אפשר להיזהר ממנו ולברוח. אומר רבי, יש לי עצה, הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. אתה לא תבוא לידי עבירה אם תסתכל בשלושה דברים, הסתכלות, התבוננות מעמיקה, שתשכן אותה במוחך. הסתכל בשלושה דברים, ואין אתה בא לידי עבירה. דבר ראשון, דע מה למעלה ממך. עין רואה. תדע שאתה פה בעולם, יש מישהו שצופה בך בכל שעה. זה הקדוש ברוך הוא. תדע מה יש למעלה בשמיים. דע מה למעלה ממך עין רואה. דבר ראשון. ואוזן שומעת. וכל מעשיך בספר נכתבים. הקדוש ברוך הוא רואה, שומע, והכל נכתב. הכל נרשם. כשבן אדם יבוא למעלה, הוא יראה את כל המעשים שלו. כמובן, ההשאלה של עין רואה ואוזן שומעת, זה כמובן השאלה חס ושלום, הקדוש ברוך הוא אין לו לא גוף ולא דמות הגוף. הכוונה שיש. מי שרואה ומי ששומע. ומי שכותב את כל הדברים שהאדם עושה. בעידן היום של הטכנולוגיה אנחנו רואים שאפשר לעשות דברים שעד לפני עשרות שנים, 50, 60 שנה, 100 שנה, אם היית אומר לבן אדם שאתה יכול להסריט את עצמך ולשלוח את זה בקובץ מייל תוך כמה שניות למקום הכי מרוחק בעולם, הוא לא היה כל כך מאמין. אם היית מספר שהיום אתה יכול לדבר ואת הדיבור עצמו יכול להפוך לכתב, הדיבור עצמו יכול על ידי דיבור פקודות קוליות ולעשות כל מיני דברים, הוא היה מסתכל עליך כמו אחד שעוזה, חולה, מדומיין. אבל היום אנחנו רואים יותר מתמיד כמה הטכנולוגיה מתפתחת. היום אנחנו רואים שיש כזה דבר לשמר את ההיסטוריה. זאת אומרת, בן אדם עושה משהו מסוים, הוא רוצה לשמר את זה לדורי דורות, הוא מסריט את זה, מצלם את זה, ועוד 100 שנה יוכלו לראות את זה כאילו זה עכשיו קרה. זה מה שבא ללמד אותנו עין רואה. הקדוש ברוך הוא רצה שנמחיש לעצמנו שיש כזה דבר של עין רואה, ואפשר לשמר את מה שקרה, ואוזן שומעת, אפשר להקליט כל מעשיך בספר נכתבים. מחשבים יש היום, אפשר לכתוב דברים, לכתוב קבצים, יש היום כתב שלא נמחק וכו' וכו'. כל הטכנולוגיה באה ללמד אותנו דבר אחד, יש מי שמביט ומסתכל בכל דבר ודבר. לא מזמן התפרסמה הידיעה שארצות הברית צוטטה למאות אלפי אנשים, אם לא מיליוני אנשים, בכל ארצות הברית, כל רחבי ארצות הברית, או אפילו בעוד כמה מקומות. יש אומרים זה קונספירציה, יש אומרים זה כן קרה, לא קרה, לא משנה מה. אבל בעצם כשבן אדם יושב ומתקשר, אם הוא היה יודע שיש מישהו שמשומע כל דבר וכל מילה שהוא מדבר, כמה הוא היה נזהר בלשון שלו, כמה הוא היה מאוד מאוד מפחד בכל מילה הרגע שלא יפלט לו משהו לא במקום. כל שכן עם זה ששומע יכול להעניש אותו בעונשים חמורים על מילה לא במקום. ככה גם בן אדם צריך לדעת. הגענו לעולם הזה לקיים את השליחות האלוקית, להגדיל ולהאדיר את שמו יתברך, לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא הכתוב בתורה. אבל אנחנו צריכים לזכור שהיצר הרע הוא לא פרייר, הוא עומד לתפוס אותנו על כל מיני נקודות קטנות, הוא רוצה בכישלוננו, ואנחנו צריכים להתמודד ולדעת כל הזמן. הקדוש ברוך הוא מסתכל, רואה, שומע, והכל נכתב. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את רצונו כרצונו, ותמיד לזכור את שלושה הדברים הללו. עין רואה, יש וידאו, וידאו משוכלל, אוזן שומעת, מכשירי הקלטה המשוכללים ביותר, וכל מעשיך בספר נכתבים.